את הדושה יפריחו. נו? עליי? הכל יש עליי. נו, זינגר, אתה רוצה את האחר? צדיק אתה מריפרח, יפרח, צדיק אתה מריפרח. קרס בלבנון יסגר, קרס בלבנון יסגר, קרס בלבנון יסגר, יסגר. יצי, עליי? הוא מחייך אבל. איזה מתוק. ישקויך, ישקויך, הגרויסני ישקויך. איזה חמוד, אה? הוא מחייך אבל לא משתף פעולה. הוא חיוני היום, כן. הוא לא משתף פעולה, נו. מה אני עוד יכול להציג? משהו מהיידישקייט הוא בעניינים של היידישקייט?